מיוחדים של צה"ל והמשטרה נכנסו לחיל הרימונים וירו למוות באסיר סמואל שיינביין, שהתבצר עם נשק בתאו. קודם לכן פצע האסיר 3 סוהרים. כתבנו ידווח מהכלא. אלכסנדר טורצ'ינוב, יושב ראש הפרלמנט באוקראינה, נבחר על ידי המחוקקים היום לנשיאה הזמני עד הבחירות שהתקיימו בסוף חודש מאי. דוברו של הנשיא המודח ויקטור ינוקוביץ' מסר בשמו כי הוא איננו מוותר על כס הנשיאות. אנחנו נרחיב בנושא הזה. הצעת חוק חדשה מעוררת תקווה, אך גם מחלוקת. לפי ההצעה, האדם שלא יחתום על טופס סירוב יחשב כמי שהסכים לתרום את איבריו להשתלה. נשוחח עם אחת ממציעות החוק, ועם מומחה שיצביע על המוקשים ההלכתיים. בשבוע שעבר מת דוקטור מוריס קליינהאוס, שנחשב לאבי ההיפנוזה בישראל. קליינהאוס השתמש בהיפנוזה לא רק למטרות רפואיות, ובאמצעותה הוא סייע גם לגורמי הביטחון לפענח סודות שסיכנו את ביטחונה של המדינה. אנחנו נשוחח עם אחד מתלמידיו על הטכניקה הייחודית שהפכה אותו למאפנף גדול. לסיום נשוחח עם השחקן שלמה ברבא מכוכבי ההצגה דבר מצחיק קרה, שמוצגת בהצלחה רבה בתיאטרון הקאמרי. כל אלה ועוד, מיד. ונעבור מיד לחיל רימונים אל כתבנו מאור צור. ספר מה קרה בדקות האחרונות. נתחיל באמת מהדקות האחרונות. האסיר סמואל שיינביין ככל הנראה מאיים על חייהם של צוות הפריצה שמנסה להשתלט עליו. ברגע שהם מנסים לפרוץ, הוא מתחיל לירות לעברם, ומה שקורה, הם משיבים אש והורגים אותו. כתוצאה מהפריצה הזאת הוא נהרג במקום. אם נתחיל לספר על האירוע הזה, הוא מתחיל בסביבות השעה 3:30, בזמן ששיינביין מועבר מהתא שלו אל תא השירותים ככל הנראה. הוא מחכה לשעת כושר ומוציא אקדח שככל הנראה היה מוסתר בתא שלו, ומתחיל לירות לכיוון הסוהרים שמעבירים אותו. כתוצאה מהירי הזה, אחד הסוהרים נפצע אנוש, 2 נפצעים באורח קל, ואז בעצם מתחיל המצב ששיינביין מסתגר בתאו, מתבצר שם ומתחיל לעלות כל מיני דרישות. הדרישות האלה ספק אם היה ניתן לענות עליהם, כי אנחנו מבינים שמצבו הרפואי של שיינביין לא היה כשיר ככל הנראה, והמשא ומתן לא צלח, ובסופו של דבר זאת התוצאה. אתה מתכוון לזה שהוא היה במצב נפשי לא כשיר? מצב נפשי לא כשיר, אנחנו לא יכולים בדיוק לפרט מהו המצב הזה בגלל חיסיון רפואי, אבל כמו שאנחנו ראינו, המשא ומתן לא היה לו איזשהו כיוון התקדמות, לא יכלו לענות על דרישותיו של סמואל שיינביין, ובסופו של דבר זה מה שנוצר בסופה של ההתפרצות הזאת. אנחנו מבינים שסמואל שיינביין שפוט משנות ה-90 על רצח שהוא ביצע בארצות הברית. הוא רצח צעיר ובעצם ביטר את גופתו. מיד לאחר הרצח הוא ברח לישראל, ואז החל איזשהו משא ומתן בין ישראל לבין ארצות הברית על ההסגרה שלו לארצות הברית, בגלל שהוא אזרח ישראל. ישראל לא הסכימה להסגיר אותו, ואפילו חוקק שמו על חוק על שמו של שיינביין, והתיר לו להמשיך לרצות את מאסרו כאן בכלא שמאחוריי. איזה הסבר נותנים לזה שהיה בידו אקדח? בהתחלה אמרו שהוא חטף את זה מהסוהרים. אחר כך נאמר לא, זה כבר נשלל. האופציה הזאת נשללה כבר, מוטי. הוא אסיר עולם שיושב בכלא עם אקדח. בדיוק, אני אגיד לכם עוד פרט מעניין. לפני כשבועיים שיינביין היה בחופשה מהכלא, ולפי מה שאנחנו מבינים, הוא התחיל איזושהי התכתבות עם אדם באתר יד 2 שרצה למכור אקדח.
הוא קבע להיפגש איתו במטרה להשיג את האקדח הזה, וכאשר הוא נפגש איתו, הוא ניסה לשדוד ממנו את האקדח. אותו אדם שמכר את האקדח ביד 2 הצליח להזיק את השוטרים, ובסופו של דבר שיינביין נעצר. זה מה שהצטרכו לבדוק עכשיו. אם הוא נעצר על זה שהוא ניסה לשדוד את האקדח מאותו אדם, איך יכול להיות שהגיע אקדח לתאו, וכנראה היה שם מספר ימים, עד שהוא החליט להוציא אותו ובעצם להתחיל לראות לכל עבר. כאמור, עכשיו, בדקות אלה מאחוריי, בכלא רימונים, ישנה איזושהי הערכת מצב של הסוהרים ושל המשטרה, ומנסים להבין ולפענח בעצם איך הגיע האקדח לתאו. אני מאמין שתוקם ועדת חקירה. זה לא אירוע שגרתי. אני אישית לא זוכר שהיה דבר כזה שאסיר השיג אקדח, שם אותו כן. מאור, לסיום, מה מצב הסוהרים שנפצעו? אחד נלחם על חייו ברגעים אלה, מוטי, הוא על שולחן הניתוחים. 2 באורח קל, נפצעו באורח קל, לפי מה שאנחנו מבינים, ויוציאו אותם מכלל סכנה. אותו אדם, אותו סוהר שנפצע באורח אנוש, אנחנו מבינים ששיינביין הצליח לירות לו בעורף, וזה מה שמסכן את חייו. זאת אומרת, זה מלמד גם איזשהו פרט על החקירה. הוא ירה כאשר הסוהר היה עם הגב אליו, מוטי. לא ברור בדיוק מה היה שם. אנחנו לא יכולים להיכנס פנימה לתא של בית הסוהר ולהבין את הלך הדברים, אבל בבתי סוהר יש כמה דלתות, יש המון מנגנוני סינון. לא ברור גם כמה סוהרים ליוו את שיינביין בזמן שהוא עבר מהתא שלו אל תא השירותים ואז שלף את האקדח. את כל הפרטים האלה עכשיו יצטרכו לבדוק. תודה רבה, מאור. תודה רבה. ועכשיו אל הדרמה הגדולה באוקראינה. הנשיא הזמני של אוקראינה, אלכסנדר טורצ'ינוב, קורא להקמת ממשלת אחדות עד ליום שלישי. נדב אייל, אתה עקבת אחרי ההתרחשות באוקראינה, היה לך מספיק זמן לעקוב. סיפור ענק. כן, בוא נתחיל מתמונות די מדהימות שמשתחררות ברשת. אף אחד לא אומר שהן מקוריות. זה התמונות לכאורה, שאתה רואה את האישים במזוודה, של ויקטור ינוקוביץ' בורח. כן? בורח מקייב, נמלט, מנחת מסוקים, מצלמות אבטחה שנתפסו, ראית את המסוק שם בצד השמאלי של התמונה, יש עוד מסוק בצד הימני, תכף ימרי, הם נמלטים לכיוון הגבול המזרחי, כל האזורים המחוזות שקרובים יותר לרוסיה. אבל נאמר הרי, האופוזיציה הוציאה הודעה שהוא ניסה לברוח מהמדינה, אז אם הוא כבר היה במסוק, כן. מה הייתה לו בעיה כבר לברוח? הייתה לו מחשבה, מוטי, שהמחוזות המזרחיים, אזור נניח העיר שהיא בסיס התמיכה שלו, דונסק, לא, העיר שהיא בסיס התמיכה שלו, הוא הגיע עד לחרקוב, שהם יצטרפו אליו, ושיהיה פה איזשהו פילוג מעשי, ושהרוסים יתייצבו מאחוריו. עכשיו, הרוסים אולי כתוצאה מטיימינג, היום זה טקס הסיום של סוצ'י, אולי מסיבות אחרות, לא יתייצבו מאחוריו, ובמקביל נחשפים פרטים מדהימים. אנחנו כבר ראינו את התמונות של השחיתות. אני לא מדבר כבר על אסלת הזהב, אתה שמת לב שלא רק שיש שם אסלת זהב, אלא גם מי שמשתמש באסלה בכל רגע נתון מחזיק בשני אריות זהב, כאשר הוא מבצע את צרכיו על האסלה. זה טוב אגב לגיל שלי. למה? לא, בשירותים אנחנו כבר אנחנו זקוקים לאריות. לא, אולי כי אתה אוהב אריות. אבל עכשיו נחשפים החשבונות. הם נכנסו פנימה לתוך הארמון. לדוגמה, למה לא להוציא 8 מיליון אירו על שנדליר אחד, על מברשת אחת בארמון? או להוציא 7,000 יורו על תרופות לדגים בבריכות הדגים של הנשיא. כן, בחודש. וכך הלאה וכך הלאה עוד סיפורים בסגנון צ'אוצ'סקו. זה המעמד הבינוני, נדב, זה המעמד הבינוני. אז הנה, אתה רואה את התמונות של המעמד הבינוני, ראינו אותם. עכשיו, ואני רוצה להראות לך קטע של יוליה טימושנקו, שבאמת נתנה נאום מאוד כריזמטי, והציבה את עצמה מחדש כמנהיגת האופוזיציה. Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати в цю складну мить. Ви герої! І далі ми з вами зобов'язані зробити декілька важливих речей. Перше, ми зобов'язані Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася, привести на Майдан.
אם היא הייתה יכולה, אפשר לראות עליה מהרד של הזעם שלה, על השנים שהוא שם אותה בכלא, היא גם הייתה תולעת אותו במדן כנראה, ככל הנראה. ינוקוביץ' עצמו, המקום שבו הוא נמצא לא ברור, פתאום דובר שלו אומר, לא, הוא בכלל נשאר ברוסיה, באוקראינה הוא עדיין הנשיא. הם מדברים על ממשלת אחדות. למה? כי המפלגה של ינוקוביץ', המפלגה, אם תרצה, הפרו-רוסית, מתנערת ממנו. המחוזות הפרו-רוסים מתנערים ממנו, והם רוצים בעצם להקים סוג של ממשלת אחדות. מרקל ופוטין מדברים לפני שעה קלה, מרקל מייצגת את האיחוד האירופי, פוטין מייצג את האינטרסים הרוסים באוקראינה, והם מסכמים על דבר אחד. האינטגרליות הטריטוריאלית של אוקראינה תישאר. אוקראינה לא תחולק בין החלקים הרוסים לחלקים המערביים, ולסיום אני רק רוצה להזכיר לך את האיש שנטשנו, או נטש אותנו, ינוקוביץ', הנה הוא לפני כמה יממות מבטיח שהוא יישאר לנצח הנשיא. Я абсолютно уверен в том, что это такой пример государственного переворота. Я никуда не собираюсь уезжать из страны. Я не собираюсь подавать в отставку. Я законно избранный президент. Мы видим повтор нацистский, когда в 30-е годы в Германии, в Австрии נאציסטים приходили к власти. אתה רואה, חדשות הטובות זה ששולפים את הנאצים לא רק בכל מקום, אלא גם באוקראינה. עכשיו, מה קרה כאן? אני חושב שזאת שאלה שהתקשורת מספיק עומדת עליה. מה קרה? הרי הוא עשה איזשהו הסכם פשרה עם האופוזיציה. היה הסכם פשרה שיפנו את הבניינים והוא יפסיק. למה פתאום הוא ברח? זאת תעלומה. אין עליה תשובה ממש למה הוא ברח. אני חושב שמה שהתפרסם זה שאנשי משטרה והצבא אמרו שהם לא יגבו אותו. הצבא אמר שלא יגבה אותו, שלא יתערב. לא אמר שלא יגבה, אלא שלא יתערב. והשוטרים שהיו אמורים לפנות הפגנות וכל זה, הצטרפו אל המפגינים. זה נכון, אבל כאשר זה קרה, מוטי, זה כבר היה... חוץ מזה, יכול להיות שגם נגמר התרופות לדגים, אתה צריך להבין. או לחילופין שהיה צריך להחליף עריות. לא צריך להחליף עריות, בדיוק. תראה, זה נכון מה שאתה אומר, אבל צריך לזכור שהוא קודם כיסח את מיידן. היו שם 70 הרוגים. נכון. פיזר בעצם באופן מעשי את זה, ותוך כדי נחתם ההסכם פשרה. יש טענה שאכן הצבא נתן לו אולטימטום. הצבא בינתיים יחסית שותק. שהצבא פשוט נתן לו אולטימטום ואמר לו, תעוף מכאן. זאת אופציה אחת. אופציה שנייה זה שיכול להיות שהוא ידע שהמפלגה שלו עומדת לבגוד בו. כי זה ברור לגמרי שהייתה פה עבודת הכנה מסיבית בתוך המפלגה שלו. הם מאוד מאוד מהר, הפרלמנט שינה. הייתה עוד תופעה שהיא מעניינת מאוד, וזה שאחרי האופוזיציה, אחרי שנהרגו לה כל כך הרבה אנשים בכיכר ומסביב, והוא בורח, ינוקוביץ' בורח, היא נכנסה לארמון שלו, שם לא הייתה שום התנגדות. כן. לא בזזה, לא שרפה, לא בזזה, נכנסה, רק הראתה לעולם. תראו מה האיש הזה אגר פה ואסף פה, כולל גן חיות פרטי, כולל... הפרשנות הנכונה היא שהרגע שבו הוא הפסיד זה היה הרגע שבו הוא בעצם הורה, הוא עשה את מה שהוא התאפק מלעשות. הוא הורה להרג במיידן. ברגע שהוא הורה שם לעשרות אנשים, אוקראינה של היום היא לא בודפסט של שנות ה-50. אתה לא יכול להכניס את הטנקים, להגיד תכסחו את כולם. היא מדינה הרבה יותר מערבית, והוא הפסיד באותו רגע, וזה הוביל לבריחתו. זאת אומרת שאתה חושב שהוא אמר כבר את המילה האחרונה. ינוקוביץ' כן. אין לו שום סיכוי לחזור. כן, אני רואה עוד 3 ימים, עוד 3 ימים אני פה אוכל כובעים, אתה אומר לי, קח כובע. גם כשפוטין גמר את סוצ'י, ומחר הוא יכול להתפנות לזירה הזו. פוטין ישים איזה ינוקוביץ' אחר, תמיד לפוטין יהיה איזה ינוקוביץ'. נמצא איתנו יורי גנקין, הוא מומחה לאוקראינה. יורי, האם אוקראינה באמת עומדת בפני פילוג? הרי מדובר שם כמעט בשני עמים. אני חושב שמוקדם מאוד להכריז על פילוג, אבל אנחנו כן רואים שהמתחים, שאותם היום אנחנו רואים ברחוב האוקראיני, אלה מתחים שמובנים באוקראינה מזה 2 עשורים. אנחנו מכירים את בסיס הכוח הפרו-רוסי, זה החלק המזרחי של אוקראינה, הערים היותר מתועשות, הערים היותר... יותר מפותח גם. כן, בוודאי, הרבה יותר מתועשות והרבה יותר דומיננטיות כלכלית. זה צד אחד, ומצד שני יש לנו את מערב אוקראינה, שזה באמת החלק שהוא יותר רחוק מרוסיה גיאוגרפית, אבל גם מנטלית, ולא פחות מזה גם תרבותית ואתנית. גם החלק המזרחי, אני מבין, מדבר יותר רוסית, וחי את התרבות הרוסית, בעוד החלק המערבי מדבר אוקראינית. לחלוטין. אני אגיד לך יותר מזה, חלק ניכר ממנהיגי האופוזיציה,
קוראים להפוך רק את האוקראינית לשפה הרשמית ולבטל את המעמד של השפה הרוסית. זה היה מוקד של הרבה מאוד עימותים בפרלמנט. אנחנו כולנו רואים את הקטעים שהם הולכים הרבה פעמים, שהם התעמתו ממש, הלכו מכות. כן, אבל האמת היא שעד שנדב סיפר על הידיעה שהגיעה עכשיו, ברגעים אלה מהסכמה בין פוטין ומרקל, שלא מחלקים את אוקראינה, אז הייתה תחושה באמת, אז טוב, אז החלק הרוסי יצטרף לרוסיה, והחלק המערבי ילך עם המערב. אני חושב שהתחושה הזאת, זה שפוטין ומרקל הכריזו זה נורא טוב וזה נורא יפה, אבל במצב היום פוטין לא יוכל להרשות לעצמו לוותר על אוקראינה, לוותר על ההשפעה שלו באוקראינה. מדובר מבחינתו במדינה שיש לה גם, קודם כל אינטרס, יש לה אינטרסים כלכליים, שאנחנו בוודאי מודעים אליהם, וזה ברור, כל הכס צרכנית של המשאבים שרוסיה מספקת, יש לנו את העניין הצבאי. כן, צריך להזכיר שמאז 1600 ומשהו, רוסיה שולטת שליטה כזו או אחרת באוקראינה. אם פוטין מפסיד את אוקראינה, אז הוא כבר לא צאר. הוא כבר לא אימפריה, זהו, בדיוק, רוסיה היא כבר לא אימפריה. אני רוצה לשאול אותך על ההרכב של האופוזיציה. כי עד כמה אנחנו צריכים להיות מוטרדים, אנחנו כאן בישראל או כיהודים, מכך שיש שם הגורמים אולי הכי מיליטנטיים שם שנלחמו במיידן, הם בעצם גורמים שהם אולי לא נאצים, אבל הם לאומנים קיצוניים, ימין קיצוני. אתה צודק 100%, אני חושב שזו אחת הנקודות המרכזיות שצריך לעמוד עליהן, כי הקורא הישראלי בפרט וגם הקוראים במדינות המערב, מי שקורא את הידיעות, חושב שכן, מצד אחד יש לנו את המחנה פרו-פוטין, אתה אומר פוטין וברוסיה, ומצד שני יש לנו את המחנה המערבי ששואף לאינטגרציה עם אירופה ולאיזשהו ממש לדמוקרטיה ליברלית, וזה לא המצב, כי האופוזיציה לא הומוגנית בכלל. יש לנו מצד אחד מנהיגים כמו טימושנקו, אוקיי? ושהיא באמת תומכת באינטגרציה, תומכת יחסית בהשרשה של רפורמות דמוקרטיות, אבל יש לנו פלגים מאוד לאומניים וקיצוניים. יש לנו למשל את מפלגת החירות, שהיא מאוד חזקה שם בקרב המפגינים, שמונהגת על ידי אולג טיאגינבוק, שהוא לאומן פשיסט בכל צורה שהיא. הוא לא כך רחוק מנאצי. ממש לא. ולכן גם אני חושב השימוש... אני רוצה להבין משהו. כשאומר ראש הממשלה החדש, הזמני, שצריך להקים, הנשיא הזמני, שאומר להקים ממשלת אחדות, הוא מתכוון למה? אחדות של הפלגים במערב או גם יחד עם המזרח? אני מניח שהוא מדבר על אחדות של כל העם, של ממשלת אחדות, שתאחד גם את הפלגים המערביים, גם את הפלגים המזרחיים. אבל ההומוגניות הזאת מאוד, לחשוב שתהיה כזו הומוגנית זה מאוד נאיבי. זה מאוד נאיבי, כי כמו שאמרתי, אותם פלגים לאומנים, הם פשוט, לא סתם הרי ינוקוביץ' השתמש בקטע שראינו, בהשוואה למה שקרה, להיסטוריה ולהשוואה למה שקורה עם הנאצים. כי אותם אנשים משמיעים פשוט קריאות וסיסמאות גזעניות לכל דבר ועניין. אוקראינה לאוקראינים, אוקיי, יהודים החוצה. לקריאות שאנחנו... זה מהאופוזיציה, אלה שניצחו. בוודאי, חלקם, בוודאי. כן. אותם אנשים... יהודים החוצה. כן, כן, אותו טיאגינבוק שהזכרתי אותו, הוא שלח באפריל 2005 לנשיא דאז, ויקטור יושנקו, הוא שלח לו מכתב שבו הוא קורא באופן רשמי לנשיא לחקור באופן פורמלי את הפשיעה של יהדות רוסיה. אלה האנשים שהיום מנהיגים, חלקם, את האופוזיציה. אולי עוד נתגעגע. זה מה שאתה אומר. אנחנו, כן, יכולים להתגעגע לזה. תאמר לי, טימושנקו ישבה הרי בכלא בגלל, זאת אומרת, על עבירה של גניבה פחות או יותר. יש, כן, היה שילוב של כמה עבירות. העבירה הראשונה באמת זה חריגה בכתב האישום הרשמי, זה היה חריגה מסמכותה כראש ממשלה, כשהיא חתמה, כך נטען, היא חתמה הסכמים שלא בסמכותה עם רוסיה, שזה לא בדיוק המצב, כי הייתה ראשת הממשלה, וגם העניין הזה של מעילה בכספים, כן, זה היה המצב, והיא נשפטה ב-2011. היא מיליונרית גדולה, גם כן. טייקונית לכל דבר ועניין. טייקונית גם כן. בוא נעמיד דברים על דיוקם, יש לה כסף, היא מאוד מקושרת. עכשיו, כשהיא חוזרת, היא מצווה את עצמה, כמו שנדב אמר בצורה מצוינת, היא מצווה את עצמה ממש כמנהיגה, כסמל של המהפכה הזו. לא בטוח עד כמה הסמל הזה אותה. מהפכה מעניינת. יכול להיות שאנחנו עוד... אתה לא יודע אצל מי השירותים מזהב. היום לא יודע. פה, שם, לא יודעים. תודה רבה. תודה רבה. תודה. אדם שלא יחתום על טופס סירוב יחשב כמי שהסכים לתרום את איבריו להשתלה. כך מציעה הצעת חוק חדשה שעליה חתומים חברי כנסת מימין ומשמאל. אנחנו נשוחח עם אחת מהם, חברת הכנסת מרב מיכאלי, ועם פרופסור נועם זוהר, מומחה לפילוסופיה של ההלכה.
חברת הכנסת מיכאלי, למה נועד החוק הזה? הוא נועד לכך שיהיו יותר איברים. שלום, קודם כל. שלום, ערב טוב. שלום. היי אייל, מזל טוב, תתחדש. תודה רבה. אפשר לסיים פה. כן, בדיוק. אז היה כיף. היה כיף. החוק נועד לכך, תראו, בישראל יש אחד מאחוזי תרומות האיברים הנמוכים בעולם. יש רק 13% מהאוכלוסייה חתומים על כרטיס אדי, ויש 1,000 נשים וגברים שממתינות, ילדות, ילדים שממתינות. היום שממתינים, יש 1,000 שממתינים לאיברים. 250 מהם סביר להניח יצליחו להגיע למצב שיש איבר שיתרם להם והם יעברו את השתלה. 100 ימותו כי לא יהיה להם איבר, והשאר, בוא נראה בשנה הבאה. החוק נועד לשנות את ה-state of mind שלנו. באנושיות אנחנו נורא שמחות ושמחים לעזור. מפה ועד לעשות פעולה אקטיבית שתביא אותנו, אמרו לי מספר האנשים והאנשות שאמרו לי מאז שהתפרסם החוק הזה, זה חוק בדיוק בשבילי, אני ממש בשמחה, אבל אני לא אלך לחתום, קשה לי להביא את עצמי להגיד, כן, קחו לי את האיברים, אבל אדרבה, שיקחו. העניין הוא שההחלטה נשארת אישית. אתה יכול לסרב בכל רגע נתון, אתה תקבל הודעה הביתה אם החוק ייכנס לתוקף, זאת אומרת, זה יובא לפתחך, לא תצטרך לנחש. אבל צריך לומר בצורה ברורה, כי את מסבירה את הצידוק. צריך לומר מה החוק יאמר. החוק אומר שאלא אם תודיע אחרת, איבריך יתרמו. אלא אם המשפחה אם חס וחלילה יקרה לך מקרה של מוות מוחי. עדיין שומרות את הזכות של המשפחה לסרב. זה גם חשוב. בגלל שאנחנו אומרות ואומרים, יש חזקת הסכמה, אז תשמר הזכות של המשפחה לסרב, אבל עדיין... בעצם זה קיים גם היום. נכון. אני מסרב בעצם, זה המשפחה מסרבת, לא האדם עצמו שכבר לא כשיר לסרב. יש רק הבדל אם הייתה הנחת הסכמה, אם יש הנחה שהאדם לא סירב או לא סירבה בחייה, ואתה בא ושואל את המשפחה האם את מסרבת, זה שונה לגמרי מה שאת שואלת, האדם לא הסכימה בחייה, אז האם את מסכימה? איך זה שונה? זה שונה פסיכולוגית? פסיכולוגית לגמרי. זאת אומרת, אבל אז זה אומר בעצם, תראי, היו כבר מקרים בישראל, שבהם אדם חתם על כרטיס אדי, ובאה משפחתו והטילה וטו. זאת אומרת, בניגוד מוחלט לכוונתו כפי שהיא הוצרה על ידו. החוק שלכם אומר, המשפחה תוכל להטיל וטו, כן? ואז זה בעצם שוב פעם מחזיר את זה למשפחה. אז אתם הולכים ומחוקקים חוק שלם בשביל האלמנט הפסיכולוגי הזה שלו. אנשים יגידו, לא חתמתי, לא ידעתי, לא קיבלתי את הטופס, הוא לא קיבל את הטופס, הוא לא ידע. כן, ובכל זאת, המחקרים בעולם ובהרבה מאוד מדינות אירופה, המודל הזה כבר קיים, והוא מוכיח שזה כן מעלה. קיים כך, בשינויים מזעריים לפה ושם. שמי שלא מודיע על סירוב, בעצם הוא פוטנציאל. עם וטו של המשפחה. יש מקומות, אני עכשיו מנסה להיזכר, נדמה לי פורטוגל ואוסטריה. פורטוגל ואוסטריה זה לא צריך את אין, לא, זה לא אין וטו, לא שלא צריך, אלא אין אופציה כזו. נכון. נכון, אז תודה לך. אבל אני רוצה רק לשאול אותך שאלה אחרונה לגבי העניין הטכני הזה, בעצם, לפי המחקר, נניח מחקר של מרכז המידע של הכנסת, שאתם סיפקתם לנו, הם טוענים שאין קשר מובהק בין החוק לבין תרומת איברים. אומרים שהקשר הכי מובהק בין תרומת איברים לבין חברה, זה מספר תאונות הדרכים הקטלניות, שבאופן מפתיע בישראל הוא יחסית נמוך. לא, ההרוגים מתאונות דרכים הוא נמוך, לא מספר תאונות הדרכים, מספר ההרוגים וההרוגות, זה הבדל מעניין אגב. זה כנראה מעיד על כך שהם... אבל הם אומרים שדווקא הנחת ההסכמה היא לא עניין קריטי כל כך מבחינת התרומת איברים. זה תלוי איזה מחקר אתה שואל, זה המחקר של הממ"מ, ויש מחקרים אחרים שמראים כן ההפך. ובכל מקרה, אם אני יכולה לקדם, אני לא יכולה אולי להבטיח את זה, אבל אם אני יכולה לקדם את זה, אני עושה מה שאני יכולה בשביל לנסות. תראו, אמא שלי אחות הייתה במקצוע, פרשה עכשיו ממכון הריאות בבלינסון, שזה המקום היחידי בארץ שעושה השתלת ריאות. אני ראיתי לאורך 10 או 12 שנה את המטופלות והמטופלים שבאמת האוויר הולך ואוזל מהם. וראיתי את מתאמות, ודיברתי עם מתאמות השתלות שאומרות חד משמעית, זה עושה הבדל אם את באה למשפחה ושואלת האם את מסכימה או האם את מסרבת. אני חושבת שאם יש לנו הזדמנות, ואני חושבת שהציבור הישראלית בכל זאת, אגב, מי שלא רוצה ומרגישה אם זה כל כך גרוע, אדרבה, תסרב, בכל רגע נתון, בכל צומת. אני חושב שהבהרת את זה. אבל אם לא, אז למה לא לנסות? פרופסור נועם זוהר הוא ראש התוכנית לביואתיקה באוניברסיטת בר אילן. ערב טוב לך. ערב טוב. איפה הכשלים ההלכתיים או הכשלים שאתה רואה בהצעת החוק הזו, שעל פניה נראית הצעה סבירה לחלוטין? אם בכלל. משום שיש בה גם את המכניזם הזה שעדיין המשפחה יכולה לסרב להטיל וטו.
אני לא חושב שיש דווקא כשלים הלכתיים. בסך הכל, ביסוד הדברים עומדת השאלה אם אנחנו מכירים במוות מוחי, במות המוח, בתור מוות לכל דבר ועניין, שזאת העמדה המקובלת במשפט הישראלי ובמרבית המדינות המפותחות, וזאת גם העמדה של הרבנות הראשית לישראל ושל הרבה פוסקי הלכה ידועים ומרכזיים. אז על פי זה, לא רק שלקיחת איברים מהנפטרים שנפטרו לפי מוות מוחי היא מותרת, זאת מצווה גדולה של הצלת נפשות. כמובן יש דעה אחרת של פוסקים נכבדים שחושבים שמוות הוא רק בהפסקת פעולת הלב, ומוות מוחי הוא לא נחשב למוות, ולפי זה אסורה לקיחת איברים עם או בלי הסכמת המשפחה. אבל זה העמדה הזו שאתה אומר, היא כמובן קיימת, והיא בסיס הוויכוח של השתלת איברים, גם בלי קשר לחוק הזה. היא הייתה קיימת גם לפניו, על כל השתלה, גם השתלה בהסכמה, וכל זה העמדה הזו קיימת. אבל אני שואל אותך, אם יש משהו פסול מזה שאתה אומר למישהו שאם אתה לא מביע סירוב, כאילו הסכמת. אני לא חושב שיש בזה משהו פסול. הדבר הזה אפשר להסתכל עליו משני הצדדים. מבחינת מי שחושב שזאת עבירה גדולה, שבעצם לקחת לב מאדם שהובחן במוות מוחי, זה בעצם כמו לרצוח, לקצר את חייו של מישהו חי לפי דעתו. אז כל חוק שמגדיל את האפשרות שזה יקרה מפני שעמדת המחדל נהיית הפוכה, הוא מבחינתו מאיים, כי אולי אותו אדם שרצה להתנגד או שהיה צריך להתנגד לא יתארגן לזה, לא ידע, לא הספיק, המשפחה לא תתעשת ויקרה מה שהוא רואה כדבר נורא. אבל להפך, מבחינה לא רק מוסרית אלא גם הלכתית. מי שרואה את הדבר הזה כדבר ראוי ומחויב ונכון, אז חוק שמגביר את הסיכוי שזה יקרה, בעודו מותיר מקום למי שעמדתו המצפונית, ההלכתית היא אחרת, הוא מבורך. זה בא לברך, מסתבר שהוא בא לברך, תראה איזה כיף לי. השאלה היא, זה באמת סטטיסטית יכול לתת ביטוי, הדבר הזה? כאמור, לנו יש... אני חושב שכן. אני שמעתי את הדיון שלכם קודם על המחקרים, אני גם בצוות הייעוץ של המרכז הלאומי להשתלות, ועוקב אחרי המחקרים. בסך הכל, אני חושב סך הכל כמות האיברים המונצלים, המשמשים להצלת חיים, היא פונקציה של שני דברים. מה הפול של אלה שמתים מוות מוחי, כמו בתאונות דרכים או בפגיעות ראש אחרות או דברים דומים, ואחוזי ההסכמה. אחוזי ההסכמה בישראל הם נמוכים יחסית עד כה, וכאן החוק עשוי לשנות משהו, ואני רוצה להוסיף משהו, אם מותר. החוק הזה אולי יתרום לפתרון בעיה הלכתית מוסרית נוספת. אותם אנשים ששוללים את התפיסה של מוות מוחי ורואים בזה הריגה של התורם כביכול, הם בעצם, אם הם עקביים, אם הם ישרים, הם אומרים גם לסרב לקבל השתלה, לא להירשם בכלל לתור להשתלה של איברים חיוניים. ומיעוטם באמת, או חלקם באמת, אני מכבד אותם, שאומרים על הדבר הזה משני הצדדים, לא לתרום ולא להתערם. אבל לפי מה שאנחנו שומעים, יש גם אנשים שמסרבים לתרום, אבל מוכנים לקבל. ובזה יש טרמפיזם או ניצול או חוסר יושר, גם מבחינה הלכתית. וכאן החוק, אני חושב, ילחץ לכיוון יותר ברור. של מי שמוכן להתערם, אולי לא יסוס או לא ימהר לסרב, והברירת מחדל הזאת תעזור. תודה רבה, תודה רבה. מרב מיכאלי, אנחנו מרוצות. אני רק רוצה להניח את דעתך, אנחנו מרוצות. על מנת שתהיה מרוצה עוד יותר, שאין התנגדות הלכתית לחוק שלנו. בסדר, הבנתי, אני חושב שהבהרנו את זה. צריך להגיד שההתנגדות באה מצד אלה שאומרים, ב-79 בספרד, בהתחלה זה עורר יותר התנגדות. ואני אומרת, אין דין הציבור ב-79 בספרד. ולמה לדבר על ההתנגדויות? מרב מיכאלי, תודה רבה. תודה רבה לכם. אבל כבר הסכימו, הכל בסדר, את רוצה בכל זאת לעורר? בוא, יש את העניין הפעוט הזה שהממשלה צריכה לתמוך. לתמוך. אתה מרוצה? זה מה שחשוב. אני לא כך מרוצה. תודה, נחזור. היא אומרת לי, כואב לי, אני אומר לה, כפר עליך, גם לי כואב. כואב לי שאת משגעת אותי. מה, אתה עם המשחק הזה? זה של הילדים, מה אני אעשה? של הילדים. ממי. מה? תראה אם יש לי צירים.
קאט. שעה שחיכינו לך, לא יכולת לרשום שעה מסוימת. בייבי בום, הערב אחרי החדשות. מחר לא רוצה לשמוע משומר. לא תצליחו לברוח. הדבר שאני הכי מפחדת ממנו זה רוחים ושדים. כאילו זה הפחד הכי גדול שלי. מחר תתכוננו לצרוח. מלא. אתה חושב שהוא חשב שאני יפה? מחר החיים של החנונים תלויים במוח. מה ישראל? תגיד לי, מה עובר עליך, בן אדם? של היפות. פחדנו, אבל ריחמתי עליו גם. רציתי שהוא יחיה. גם הוא בן אדם. רציתי שהוא יחיה. אפילו בן אדם מת. אבל עדיין בן אדם. היפה והחנון, סרט אימה, מחר אחרי החדשות. אנחנו ביחד 16 חודשים, שבוע, 3 ימים, 2 שעות ו17 דקות. אבל מי סופר? חשבתם שלחיות עם מפורסם זה גן עדן? ברוכים הבאים לגיהינום. בואו נכניס עוד נגלה של ג'וקים לתוך התא. קצת הקטע. בשלישי אומרים אשת רן ממצא, אני כבר מצאתי. כשאתה צריך משהו לעשות, במיוחד בשביל הבן זוג שלך, זה לא משנה, אתה תעשה אותו. תוכנית חדשה בערוץ 10. עצרו! אל תדאגי, כולם עשו את זה. אני לא רוצה. זוגות של VIP למצבים הכי קיצוניים. אני לא יכולה. זה לא אנושי, כל הזה, הדבר הזה לא אנושי. לבד, הם לא שווים כלום. לא ננצח לבד. אף אחד לא ינצח לבד. אבל יחד הם שווים המון כסף. אנחנו רוצים לקנות בית לשנינו ולילדים שלנו. ברוכים הבאים למשחק שבו הזוגיות שלכם שווה כסף. זוג מנצח VIP, תוכנית חדשה ומנצחת. שלישי אחרי החדשות. הערב בחדשות 10, מתן חודרוב יוצא לחקור. איפה קבור הכסף של כולנו? אנליסט, מוסף כלכלי חדש, הערב במהדורה המרכזית של חדשות 10. הוא הפרשן והשדרן הכי עצבני בישראל. שכונה, גועל נפש, אין מאמן, אין עוזר, אין שחקנים. תפסיקו לרמות! אבל גם רון קופמן. אתם רמאים! עומד לגלות שבלי אשתו הוא לא שווה כלום. תרפית עליי. שמחי עליי, תרפית עליי. אני לא יכולה. אני כמאמן כדורגל וכשחקן כדורגל, קופמן הוא פחד של כולנו. ופתאום אני בא לפה לראות צד רגיש של הקוף, שהקוף, כל מה שאכפת לו זה שהבת זוג שלו תהיה רגועה ובטוחה. זה הרג אותי. לא האמנתי שתראה אותי דומה, האמן לי. זוג מנצח, VIP, תוכנית חדשה ומנצחת. שלישי אחרי החדשות. דמיינו ילדים יהודים וערבים מבלים ביחד. זה לא חלום. זו המציאות היומיומית שיוצרת עמותת אפשר אחרת. אם אנחנו רוצים לשנות, לשפר ולקדם את יחסי השכנות בין ערבים ליהודים, השינוי מתחיל עם הילדים של כולנו. אפשר אחרת, מפגישת תלמידים, הורים ואנשי חינוך. מעשרות בתי ספר במגזר היהודי והערבי. אז איך זה עובד? פעילויות דרמה ומוסיקה משותפות. חוויות בטבע. הילדים חולקים סיפורים אישיים. ולא שוכחים ערכים של דו-קיום ושכנות טובה. פתאום מתברר לשני הצדדים שדווקא כיף להיות ביחד. מוצאים מכנה משותף. יוצרים קשרים אישיים. בעיקר מפסיקים לפחד אחד מן השני. אפשר אחרת היא עמותה הפוליטית שפועלת לצמצום סטריאוטיפים ודעות קדומות. הצטרפו לפעילות שלנו. זה אפשרי. זה לא חלום. אפשר אחרת. I have to tell you something. It's been on my mind.
so long. I've got to tell you this, it's been on my mind way too long. I promised myself to tell, instead I'm falling apart to see you here. If you don't know, I'm in love with you. When summertime falls, it becomes untrue because of the shoes I'm wearing today. שמע ישראל, תגיד לי, מה עובר עליך, בן אדם? היפה והחנון, סרט אימה, מחר אחרי החדשות. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום. ערב טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיספן. שלום לכם. ועכשיו התחזית עם דני. ועדת שרים לחקיקה תדון בשבוע הבא בחוק ההתנצלות. על פי הצעת חוק זו, מידע שימסר לחולה על ידי הרופא המטפל על תקלה שחלה בטיפול בו, לא יוכל לשמש כראיה נגדו בהליך משפטי. כלומר, די בהתנצלות בכדי להעניק לרופא חיסיון. שניים עמנו לנושא זה, דוקטור תמי קרני, בחירה בלשכת האתיקה של הסתדרות הרופאים, ועורך הדין גיל גולדרייך. שלום לכם. שלום. אז בואי נשמע קודם כל, למה אתם זקוקים לחוק הזה? אוקיי, אנחנו זקוקים לחוק הזה כדי לשחזר או להחזיר את אותו אמון שבין רופא לחולה. הקשר של האמון בין רופא לחולה מאוד חשוב בחלק הטיפולי שלנו. והקשר הזה סובל מחוסר אמון, שגורר אנשים אלה הוצאות מיותרות, לרפואה מתגוננת. רופאים חוששים לומר את האמת לחולה, להתנצל בפניו, התנהגות אנושית אחד לשני. כשאת אומרת רפואה מתגוננת, למה את מתכוונת? שהרופא עושה כסת"ח, נכון? שהוא נותן טיפולים שלא צריך לתת. אבל איך זה קשור להתנצלות? שולח להרבה בדיקות ועושה כל מיני דברים כדי למנוע הגעה לבית משפט. עכשיו, יש הרבה עבודות שמראות שאם רופאים, כשקורית תקלה, וטיפול רפואי זה לא משהו שהוא 100% מצליח, ולרוב הטיפולים יש סיבוכים. ולא תמיד הם באים בגלל רשלנות, הרבה פעמים, כי זהו מהלך המחלה שאתה לא יכול לעצור אותו. עכשיו, כשרופאים מדברים עם החולים ומסבירים להם מה קרה ואיפה התקלה, ויש את האמון ואת היושרה, יש פחות תביעות מתוך האמון הזו שנוצר. יש פחות מה, סליחה? פחות תביעות משפטיות. אז זה לא מדד הצלחה רפואי, זה שיש פחות תביעות משפטיות. נכון, השאלה זה הצלחה לרופאים, אבל זה לאו דווקא הצלחה לחולים. השאלה אם יש יותר תביעות, זה עושה רפואה יותר טובה. ואנחנו טוענים שאם יש יותר תביעות, בהרבה מהמקרים זה מוריד את רמת הרפואה. כי אז אנחנו מגיעים למה שדיברנו לפני 2 דקות, על בדיקות מיותרות למשל, הרמה של בדיקות וטיפולים שאין בהם שום צורך, שזו הוצאה ענקית של כסף ושל משאבי בריאות. במדינה שרוצה לתת בריאות לכל האזרחים, זה בזבוז ניכר, וזה לא פותר שום בעיה. ולא מביא לרפואה יותר טובה. אני רוצה לשאול אותך דווקא על מקרה קיצוני. לא, יש מקרים באמת שמסתבכים, וכל זה אנחנו יודעים תוך כדי טיפול. אבל אם לא מזמן שמענו על אישה שקרתו לה את שדה, בחשד שהיה שם סרטן, זאת אומרת, בהבחנה של סרטן, והתברר שלא היה. נכון. האם מספיק שהרופא יתנצל, או שבית החולים יתנצל, ובזה יסתיים העניין על פי החוק החדש, או שיש מקום לתבוע פיצויים על דבר כזה? אוקיי, לפי החוק החדש לא בזה יסתיים העניין, אבל זה שהרופא ירגיש חופשי להתנצל ולהגיד שהוא מצטער שזה קרה, ישמר את הקשר הנכון שבין רופא לחולה ואת האמון. אבל זה הוא יכול תמיד להתנצל, השאלה אם היא יכולה לתבוע על זה. האישה לא יכולה לתבוע על סמך האמירה, אבל בהחלט היא יכולה לתבוע בעזרת התיק הרפואי שלה, בעזרת נתונים נוספים ישנם, חוות דעת רפואית נוספת וכן הלאה, אפשר לתבוע. החוק לא מונע את התביעה, אבל הוא אומר לא להשתמש באותה התנצלות של הרופא, או הסבר רפואי. לא רק התנצלות.
כל דבר שהוא יאמר. כל דבר שהוא אומר, ואז זה לא יחסום את הרופא מהשיחה המיידית. בדפי העמדה שכתבנו בלשכת האתיקה כבר ב-2004, כתבנו אמור את האמת ואמור אותה מהר. וזה נאמר ככה משום שאנחנו מאמינים בחשיבות של היושרה. אין ויכוח על אמור את האמת, אני לא חושב, אבל פה הבעיה היא אחרת. אני חושבת שהיום הרופאים, במידה מסוימת, נוצר איזשהו מעגל אימה. ויש סייקל כזה, שרופאים מפחדים להגיד את האמת, כשמה אחר כך זה ישמש נגדם. אז בואי נעצור פה. גיל גולדרייך, לדעתי, חלק מפרנסתך, עם מתביעות כאלה, כן? ואתה יושב ומחייך, מדוע? הוא מומחה לתביעות על רשלנות רפואית. נכון. אני פשוט שומע את הצעת החוק הזאת ואת העמדה של חברתי, ואני פשוט מזדעזע. אני חושב שזאת הצעת חוק... לא, חברתך, זה אם היא הייתה עורכת דין איתך. היא לא חברתך. אבל אני רוצה להיות חבר שלה. היא דוקטור קרני. אני סבור שזאת הצעת חוק חצופה, מקוממת. עזוב חצופה ומקוממת. ואני סבור שכל גילדה מקצועית הייתה מאוד שמחה לעשות איזושהי פרוצדורה, לחוקק איזשהו חוק שאני קורא לו חוק החסינות. אני חושב שאולי גם אתם הייתם מאוד נהנים בתור עיתונאים. אנחנו חשבנו, תשמע, מה שחשבנו עליו, אתה יודע מה, תציג אתה את הרעיון, את היוזמה. לא, על הוצאת דיבה. כן, אנחנו נניח בהוצאת דיבה, אנחנו פשוט נשאיר מבט לא אל המצלמה, נשאיר מבט אל האדם, נגיד לו, כן, האמת היא שהוצאנו את דיבתך רעה, בום, באותו רגע אנחנו חסינים, לא יכול לתבוע אותנו על מה שאמרנו. נכון, גם, סליחה, רגע, יש פה משהו שהוא נורא חשוב, מאוד חשוב. המערכת הרפואית, ואני כרגע לא רוצה להיכנס אם זה משרד הבריאות, אם זה בתי חולים, אם זה קופות החולים או זה הרופאים, עוסקים הרבה פעמים בטיוח ובהעלמה של אינפורמציה, וזה קורה הרבה פעמים וזה מתגלה הרבה פעמים בבתי משפט. בהמון מקרים התיעוד הרפואי לא משקף את הרשלנות, מכיוון שהרופאים דואגים לכתוב את זה בצורה כזו שלא ניתן יהיה אך ורק על סמך התיעוד הרפואי לבסס תביעת רשלנות. וכל מה שנשאר זה אולי איזושהי הקלטה או איזושהי אמירה שהרופא אמר, אולי בגלל מצפון, אולי בגלל, תקראו לזה אתיקה, הוא אמר, ואם היא הוקלטה, ניתן לפעמים רק על זה לבסס את אם הוא אמר שגיתי. כן, אמר שגיתי, הוא לא צריך גם להתנצל, הוא יכול להגיד, הייתה פה טעות, הוא לא חייב להתנצל, אבל הוא אמר, הייתה פה טעות. הוא ישלם. נכון. לא, הוא ישלם. זה לא ישלם. שנייה, צריך לעמוד על זה. אני רוצה לעמוד על זה, כי מי שישלם זה חברות הביטוח, וצריך לומר, שלושת חברי הכנסת שמציעים את החוק הזה, יש פה, זאת אומרת, יש פה סוג של קמפיין, יש פה הסתדרות הרפואית מעורבת, אם אנחנו איננו טועים, יש פה חברת לובינג שמקדמת את החוק הזה. בעצם החוק הזה ייטיב בעיקר עם מי? אני שואל דוקטור קרני. אני חושבת שהחוק הזה ייטיב בעיקר עם החולים ועם הרופאים. הוא ייטיב עם עולם הרפואה. הוא לא יבזבז את המשאבים. ועם חברות הביטוח הוא גם ייטיב מאוד. עם חברות הביטוח הוא ייטיב, כי ירדו עלו, הוא לא ייטיב איתם, אני מצטערת. יהיו פחות ביטוחים, יהיה פחות אמון, יהיה יותר אמון בין הרופאים והחולים. אני מאמינה שיהיו פחות הוצאות על ביטוחים מיותרים. אם זה ביטוחים של אחריות מקצועית, ואם זה ביטוחים של ביטוחים פרטיים רפואיים. כי יהיה יותר אמון בין שני הגופים האלה. זה לא אומר, אני לא טוענת שאדם שנוצר לו נזק לא מגיע לו פיצוי. אבל הפיצוי לא צריך להיות קשור באותו שיח ראשוני שהוא סמוך לאירוע שקרה, שהרופא מביע את צערו על מה שקרה לחולה. אני רוצה... א', אני רוצה לומר, החוק הזה מאוד מאוד שנוי במחלוקת, לא רק פה בשולחן הזה, גם בשולחן של ועדת שרים לענייני חקיקה, הבוקר הוא היה אמור להיות נידון, והוא נדחה לשבוע הבא משום שהייתה שם אי הסכמה. אז צריך להבין. אני יכול לומר שמניסיוני כעורך דין של נזקי גוף, המערכות מתייעלות רק כאשר, לצערי הרב אני אומר את זה, בעיקר מערכות הבריאות מתייעלות רק כאשר הן מקבלות תביעות משפטיות והן צריכות לשלם כסף. מוסד כלשהו, מוסד רפואי, צריך לשלם 500,000 שקל או 1,000,000 שקל, פתאום קמה ועדה שבאמת עושה התייעלות ובאמת מחליטים לעשות רפואה שאולי תמנע את מעשה הרשלנות הבא. שאין את התביעות האלה, טוב, נו, עד לרשלנות, מעשה הרשלנות הבא. אתה מדבר על ההתייעלות כאילו... לא, סליחה, אתה מדבר על... לא, היא קודם כל היא אמרה... סליחה, אתה מדבר על ההתייעלות כאילו זה מושג חיובי, מבחינתך זה לא טוב שהם מתייעלים. מבחינתי זה מצוין. במקצוע שלך אתה לא רוצה את ההתייעלות.
ההתייעלות הזו. אני דווקא אתה הרי חי מהרשלנות. לא נכון, תאמין לי שיש מספיק עבודה, גם אפילו אם הם יתייעלו, יש מספיק עבודה, זה טוב. מספיק עבודה. אני מציע להם א' להתייעל, וב' אני הייתי מציע להם אולי את כל הקמפיין הגדול הזה שהם עושים, אולי ללכת ולהשקיע אותו, ולאפשר דווקא יותר בדיקות. אתם יודעים שיש לי לדוגמה מקרה רשלנות, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. שמקמצים בבדיקות, חברי המלומד, אנחנו לא ניכנס לזה. השינוי הגדול שקרה בעולם הרפואה, בגלל החששות, זה שיש פחות דיונים פתוחים גם בין הרופאים לבין עצמם, ואותו דבר שהוא דיבר על תיוך, אני לא חושבת שיש תיוך, אבל בהחלט אין שיח חופשי, כמו שהיה בצעירותי או לפני כן, בנושא הרפואה, מתוך אותו פחד. ואותו שינוי בחוק יכול לפתוח את זה, ודווקא יעזור לנו הרופאים לתקן את עצמנו. תודה רבה. תודה רבה. היפנוזה תמיד מרתקת אותנו. בסוף השבוע הלך לעולמו דוקטור מוריס קליינהאוס. הוא נחשב לאבי ההיפנוזה בישראל. רופאים ופסיכולוגים שלמדו ממנו טענו כי יכולתו ההיפנוטית הייתה כל כך גבוהה עד שהיה יכול להפנט גם כיסא או שולחן. דוקטור שאול נבון מתלמידיו של קליינהאוס, במה בעצם הוא היה מיוחד בתחום הזה? הוא לא היה בדרן... ממש לא. להפך, הוא יזם את חוק ההיפנוזה נגד אותה תופעה בידורית. ולכן ישראל היא המדינה היחידה בעולם, יש עוד מדינה, שוודיה, שיש חוק ההיפנוזה. מה מאפיין את קליינהאוס? שרק פסיכולוגים, רופאים ורופאי שיניים, מותר להם על פי חוק להשתמש בהיפנוזה. פעם זה היה אלמנט בידורי הרי כמובן. לקליינהאוס זה שילוב נדיר של, הייתי אומר, 3 דברים. אחד, זה היכולת, חדות ההבחנה. הוא היה מטופל, היה יושב מולו, אחרי כמה שאלות, הסתכלות, הוא כבר יודע מה הבעיה, וגם היה שואל כמה שאלות, והמטופל גם היה מספר לו מה הבעיה. יכולת הבחנה דיאגנוסטית, כמו שרופא גדול, בכמה דקות יודע להגיע להבחנה. דבר שני זה אינטואיציה ענקית. אתה יודע, זה מסוג הדברים שאתה לא לומד בספרים, אתה נולד עם זה. זה כמו במוזיקה. יש כנרים גדולים ופסנתרנים בינוניים, זה דברים שאתה לא יכול להסביר על די לימוד. זה היה קליינהאוס. עכשיו, זה היה אדם, ההופעה שלו הייתה מין בוהמית כזו, שיער פזור, משקפיים עבות, דיבור דרום אמריקאי עלה מצ'ילה. אתה יודע שתוך כדי זה שאתה מדבר אני מתחיל להירדם כזה? אתה רואה? כבר רוחו של קליינהאוס. אבל אולי זה בגלל משום שהוא נוקט בטקטיקה של היפנוזה לא פורמלית. תדבר קצת על היפנוזה לא פורמלית. יוצא מהכלל. זו הנקודה. יפה. אז קודם כל, להזכיר לנו, יש מצבים היפנוטיים... הוא לא שיחק עם כדור ככה. הוא גם שיחק וגם לא שיחק, הוא לא היה צריך את הכדורים האלה. בחיי היום יש מצבים היפנוטיים, שאנחנו רואים סרט מרתק. שאנחנו צופים בלונדון וקירשנבאום, אנחנו נכנסים למצב היפנוטי, משהו שאנחנו מרותקים לאייטם, זאת אומרת, זה ברצינות. שאנחנו נוהגים, אז למה אתם נרדמים בסוף? לא נרדמים. אנחנו יכולים להעיר אתכם. היפנוזה זה מצב מודעות אחר, וזה הקשבה מצד אחד והתרחקות מצד שני. נהג שנוסע לפעמים מאבד את הזיכרון, איפה הייתי, איזה נופים ראיתי. כן. ובכן, אלה מצבים טובים חיים יום. מה עושה קליינהאוס, והאיש המפורסם בעולם קוראים לו מילטון אריקסון בארצות הברית, שנות ה-70, מפניקס אריזונה. זה השיטה האריקסיונית, שיטה העקיפה. אתה מתחיל באיזשהו סיפור למטופל. סיפור שמצד אחד קושר בין הבעיה לבעיה של המטופל, מצד שני מרחיקה אותו. זה כמו שהנס כריסטיאן אנדרסן, כמו שהנסיך הקטן, היו סיפורים ואגדות שאנחנו מספרים לילדים לפני השינה. אני מתרשם שיכול להיות שהוא מתחיל את הסיפור הזה כדי להרחיק אותנו. והילד נכנס, המטופל, הילד, נכנס למצב שבו המטופל קופץ על איזשהו רעיון שנמצא בתוך הסיפור. זאת אומרת, הסיפור הזה משלב ניגודים, קרוב ורחוק, מודע ולא מודע. והכי חשוב, היפנוזה עוקפת את תהליכי הבקרה האינטלקטואלית. זה יותר המיספירה הימנית, העונה הבלתי מילולית. אתה רואה דברים בתמונות, אתה עוצם עיניים, אתה מדמיין. קליינהאוס היה אומן ההשתלה, השכנוע, לתוך ההמיספירה הימנית של המטופל. ואני הייתי שותף לסדנאות שהוא היה עושה. ראיתי איך הוא עובד עם מטופלים, היה לו כישרון מיד להגיע לבעיה, הוא היה מכניס אנשים אחורה לגיל הילדות. יש זמן לספר אנקדוטה פשוטה? כן. באיזושהי סדנה, בהיפנוזה למתקדמים, שנת 1992, אוניברסיטת תל אביב, הוא ביקש מתנדב. הגיע פסיכולוג אחר בשם דוב. איך קוראים לך דוב? תרשום בבקשה דוב, הוא רושם דוב, ד' ב'. בן כמה אתה? 35.
שב, הכניס אותו למצב היפנוטי, הוא אומר לו, צריך תיאורט לגיל 30, 25, 20, הוא מגיע גיל 6, 5, איך קוראים לך? הוא אומר, דובי. תכתוב, אז הוא כותב דובי, ד', ו', ב', י' באותיות דפוס. לא האמנו, היה צריך לצלם את זה. זה הכישרון של קלנוס. במהירות, ביעילות ועם המון חמלה ואמפתיה. זה היה איש באמת... וצריך לומר שהוא עבד עם מנגנוני הביטחון הישראלים. כנראה, כן. גם עבד עם מנגנוני הביטחון, אבל גם, בעיקר, הוא ידע גם מה הסכנות במקצוע הזה, שזה חשוב. והייתי אומר שזה לזכותו, שבזכותו יש לנו חוק ההיפנוזה, שכל מיני אנשים שהם או שרלטנים או קוראים לדמיון מודרך היפנוזה, זה פשוט עבירה פלילית על החוק, ואתה יודע, יש תסמונת של הישראלי המסתדר. במדינת ישראל כמו שלנו, טוב שיש חוק. יש שתי ארצות פרימיטיביות ששם אין חוק היפנוזה. אחד זה ארצות הברית והשנייה זה קנדה. אבל שם כנראה לא כך עוברים על החוק. וזה חשוב לדעת. זאת אומרת, הוא השאיר אנשים שעובדים עם השיטה שלו? כן, זאת אומרת, השיטה שלו היא שיטה מוכרת, גם שיטות עקיפות, גם שיטות ישירות, ובעיקר זה מסוג הדברים שאתה רואה אותו, אתה צריך רק לחכות בקוף וללמוד. יש בדיחה כזו על רחמנינוב, שהיה מלמד פסנתר, והוא אמר, איך אפשר ללמוד ממך? הוא אומר פשוט, watch me, תסתכלו עליי, וככה תדעו לנגן פסנתר. ולכן קליינוס השאיר אחריו לגאסי באמת יוצאת מהכלל של... טוב, אז א', אנחנו רוצים באמת להודות לך, אבל עכשיו תאיר אותנו. כן, אני סופר מ3 עד 1, ואתה פוקח את עיניך ואתה ערני לאייטם הבא. 3, 2, 1. תודה. היא אומרת לי, כואב לי, אני אומר לה, כפר עליך, גם לי כואב. כואב לי שאת שגעת אותי. מה, אתה עם המשחק הזה? זה של הילדים, מה אני אעשה? של הילדים. ממי. מה? תראה אם יש לי צירים. קאט. שעה שחיכינו לך, לא יכולת לרשום שעה מסוימת. בייבי בום, הערב אחרי החדשות. שמע ישראל, תגיד לי, מה עובר עליך, בן אדם? היפה והחנון, סרט אימה, מחר אחרי החדשות. אנחנו ביחד 16 חודשים, שבוע, 3 ימים, 2 ו17 דקות. אבל מי סופר? חשבתם שלחיות עם מפורסם זה גן עדן? ברוכים הבאים לגיהינום. בואו נכניס עוד נגלה של ג'וקים לתוך התא. בשלישי. אומרים אשת חן מבצע, אני כבר מצאתי. כשאתה צריך משהו לעשות, במיוחד בשביל הבן זוג שלך, זה לא משנה, אתה תעשה אותו. תוכנית חדשה בערוץ 10. עצרו! עצרו! אל תדאגי, כולם עשו את זה. אני לא רוצה. זוגות של VIP למצבים הכי קיצוניים. אני לא יכולה. זה לא אנושי, כל הדבר הזה לא אנושי. לבד, הם לא שווים כלום. לא ננצח לבד. אף אחד לא ינצח לבד. אבל יחד, הם שווים המון כסף. אנחנו רוצים לקנות בית, לשנינו ולילדים שלנו. ברוכים הבאים למשחק שבו הזוגיות שלכם שווה כסף. זוג מנצח VIP, תוכנית חדשה ומנצחת. שלישי אחרי החדשות. הוא הפרשן והשדרן הכי עצבני בישראל. שכונה, גועל נפש, אין מאמן, אין עוזר, אין שחקנים. תפסיקו לרמות! אבל גם רון קופמן. אתם רמאים! עומד לגלות שבלי אשתו הוא לא שווה כלום.
תרפיץ עליי. שמחי עליי, תרפיץ עליי. אני לא יכולה. אני כמאמן כדורגל וכשחקן כדורגל, קופמן הוא פחד של כולנו. ופתאום אני בא לפה, לראות צד רגיש של הקוף, שהקוף, כל מה שאכפת לו זה שהבת זוג שלו תהיה רגועה ובטוחה. זה הרג אותי. לא האמנתי שתראה אותי דומה, האמן לי. זוג מנצח, VIP, תוכנית חדשה ומנצחת. שלישי אחרי החדשות. אני זוכר את הפעם הראשונה ששמעתי אותו, זה היה פשוט חוויה שמשנה את החיים. קודם כל הרצון לתפוס אותך ולרגש אותך עם המוזיקה, לתקשר איתך, הצליל, הנגיעה, הטון המיוחד בכינור, זה ייחודי, זה עניין של פעם בדור. I promised myself to tell. Instead I'm falling apart to see you here. If you don't know, I'm in love with you. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום אחי. ערב טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיספן. שלום לכם. ועכשיו התחזית עם דני. לא תצליחו לברוח. הדבר שאני הכי מפחדת ממנו זה רוחים ושדים. כאילו זה הפחד הכי גדול שלי. מחר תתכוננו לצרוח. מלא. אתה חושב שהוא חשב שאני יפה? מחר החיים של החנונים תלויים במוח. תשמע ישראל, תגיד לי, מה עובר עליך בן אדם? של היפות. פחדנו, אבל ריחמתי עליו גם. רציתי שהוא יחיה. גם הוא בן אדם. רציתי שהוא אפילו יחיה. בן אדם מת. אבל עדיין בן אדם. היפה והחנון, סרט אימה, מחר אחרי החדשות. דבר מצחיק קרה בקאמרי, הצגה בידורית פרופר שנועדה להצחיק. אבל איך אפשר לעשות הצגה כזאת בלי שלמה ברבא? שלמה, תענוג שאתה פה. תשמע, אנחנו כולנו רואים אתכם בשידור חוזר כל לילה, זה תענוג בשבילי. בוא נראה את הקטע מההצגה קודם כל. מימין ביתו של לייקוס, סוחר נשים ממולח שידוע במרכולתו המשובחת. זה לאלה מכם שאינם מתעניינים בשודדי ים. תראו, כבר התעורר שם, תראו אותו. וכאן במרכז ביתו של סנקס. קוקו! שגר כאן עם אשתו דומינה. קוקו! ובנו הרו. קוקי! בבית זה מתגורר גם פסאודולוס, עבדו של הבן. פסאודולוס זה הדמות האהובה עליי במחזה. באמת, דמות רבת פנים מורכבת, שמגולמת על ידי שחקן שאני אישית מאוד אוהב. שחקן רב איכויות, רב אפשרויות, רב אומן, רב עם כולם. במילים אחרות, אני עושה את התפקיד. איזה יופי, איזה יופי. לא, האמת שזה באמת, המחזמר, קודם כל מחזמר זה בדרך כלל דבר מרהיב. וזה המחזמר היחיד שהוא ממש מצחיק, מאז שזירו מוסטל עשה את זה, זה הרי קלאסיקה באמריקה. נכון. אז זה פשוט תענוג, עומרי ניצן הבמאי עשה עבודה, כי לשלב בין אקרובטים, זה גם קרקס דה סולי, גם רקדניות. רציתי להגיד לך, כי אני ראיתי קטעים, ואנחנו נראה פה גם תוך כדי דיבור יראו קטעים. יש שם אקרובטיקה שזה פשוט מדהים, זה קרקסי לגמרי. לא לגמרי, אפילו באוויר. לוליינות. עשינו קורס, קיבלנו גם, אתה יודע, רישיון מהמדינה, בשביל לעוף באוויר אתה צריך היום רישיון. תגיד, השאלה כאן המתבקשת היא עד כמה התיאטרון רפרטוארי צריך להתעסק כאילו במשהו שלא נחשב כבד מספיק, לא נחשב אומנות מספיק, אולי לא נחשב אומנות מספיק, האמת היא שזאת כבר די קלאסיקה.
זאת קלאסיקה, פלאוטוס כתב את זה לפני 2500 שנה, ושייקספיר הושפע מזה ומולייר, אבל אתה צודק, זה זיקוקי דינור למינויים. הצגה נורא משעשעת, זה סולד אאוט לחצי שנה, בואו בעמדכם, זה לא באמת להיט מטורף, שהוא חלק מהעניין. תראה, המדינה שלנו משקיעה בתרבות, רוב הכסף הולך להרפתקאות באיראן שלא יקרו, או למאחזים שלא יפונו, או שכן יפונו. כן, לגבי איראן גם כן היית מאוד אופטימי, אבל תמשיך. ולא נשאר כסף לתרבות. בהפוך מאירופה, שנגיד, תומכים 80% בתיאטרון, ואז הוא צריך לייצר רק 20% הכנסה, פה זה הפוך. תומכים רק 20%, וכדי לשלם משכורות, הוא חייב לעשות גם קומדיות. אבל אני מתקומם בכלל שצריך להתנצל על זה שתיאטרון רפרטוארי עושה תוכנית בידור להצחיק. לא בושה להצחיק. א', זה לא קל, זה דבר קשה מאוד. הוא ברמה אומנותית גבוהה. מה הסיפור? זה תמיד צריך להיות טרגדיה עם המלך, ולהיות או לא להיות, מה הסיפור הזה? הרי זה יופי של תיאטרון, זה תענוג, זה איזה חגיגה, עומרי ניצן עשה שם. זה חגיגה אדירה. אני נאלץ להסכים איתך. והצגה כזו גם מאפשרת, אגב, לעשות ריצ'רד השני והשלישי, ועם הקוראז' והכיתה המעופפת, והם יורים גם בסוסים, והמון הצגות איכות. טוב, וגם קשה לדמיין אותה בלעדיך, זאת אומרת, אתה עושה את דמות הנונסנס שאתה עושה, היא מתלבשת שם כמו כפפה ליד. זה גם, אני משחק עבד שצמא לחופש, ועושה הכל בשביל לקבל חופש, וזה משל על חיינו אנו, הרי אנחנו חיים... אני הייתי עבד רוב חיי. עבד לרצות את הוריי, לרצות את כולם, שיאהבו אותי, עבד לוועדה שיושבת בראש ומעלה לדיון כל נושא, ותמיד מחליטה לרעת הלב, כי זה לא ישתלם כספית, כי זה לא יצליח. תפסיק עם זה, שלמה, עבד כל חיי וכל זה, עוד מעט אני מסדר לך, לא, אני מסדר לך אודישן למאסטר שף. אם היית עבד, אתה יכול להתקבל גם למאסטר שף, די. אני אומר את זה כי אני גיליתי את החופש, לא, אני מזדהה עם הדמות שאני עושה. אני דווקא בשנים האחרונות גיליתי את החופש, אני בן אדם, נהייתי מיסיונר כזה של עיתונאי נשים. עזוב, אתה שחקן אדיר, תענוג לראות אותך, כיף, הצגה נהדרת, איזה יופי שהתיאטרון עושה אותה, לא צריך להתנצל, הכל נהדר. היה כיף להיות איתך גם, באמת, יופי. אגב, מזל טוב, עכשיו אני אומר לך, מזל טוב. מזל טוב, נולד לו בן. זה אירוע. תודה שצפיתם בנו. תודה רבה. ערב טוב לכם, השעה 7 ובראש החדשות הדרמה היום בחיל הרימונים. בפעם הראשונה בישראל, אסיר יורה בסוהר בתוך כותלי הכלא. ומאור צור נמצא מחוץ לבית הכלא שבשרון. מאור, האסיר סמואל שיינביין נורה לאחר שהתבצר בשירותים וירה לכל עבר. מה המצבם של הסוהרים שנפגעו, מאור? ואם אתה יכול לספר לנו עכשיו מה בדיוק קרה שם? כן, תראי, כמה שעות לאחר אירוע מתבררים עוד קצת פרטים. קודם כל, מצבם של הפצועים, אחד מהסוהרים שנפצע הוא אנוש. כרגע הוא נלחם על חייו, עוד שניים הם פצועים באורח קל, וככל הנראה שוחררו בקרוב לביתם. מה שאנחנו יכולים לספר על האירוע הזה שבשעה 3:30, סמואל שיינביין, אסיר ששפוט על רצח שביצע בארצות הברית, עובר מהתא שלו אל תא השירותים. הסוהרים מעבירים אותו בעצם לבקשתו, שהוא רוצה ללכת לשירותים. בשלב מסוים הוא שולף אקדח, כנראה הסוהרים לא שמים לב, ומתחיל לירות לכל עבר. כתוצאה מהירי הזה, אותו סוהר נפגע ככל הנראה בגבו, באורח אנוש. עוד שניים מהסוהרים נפגעים באורח קל. בשלב הזה מתחיל נוהל מצב חירום בתוך בית הסוהר רימונים. למקום מוזנקים כוחות של ימ"מ ושל יחידת מצדה, זה יחידה של שירות בתי הסוהר שמתמחה באירועים האלה, ומתחיל איזשהו מסע ומתן עם שיינביין. שיינביין, אנחנו יודעים שמצבו הרפואי הוא כנראה לא כשיר, ואנחנו לא יכולים להרחיב על זה כמובן, מכיוון שזה חסוי, אבל במשך שעתיים הם צרים על תא השירותים